תראי מי פה! שמוליק מדליה! אמרתי איך לא להשמין אותם. שכחתי! לא נורא, תתעזרו, תתעזרו. כבר הרבה זמן מתנהל עלינו בית חרושת של שמועות. הם עוברים קופח, הם לא עוברים קופח. ומה אנשים מתעסקים? אז כן, אנחנו עוברים קופח, והחלטנו לחגוג את זה. צהריים טובים שבאתם. כולכם יודעים שבריאות היא המחלה שלי. לא, הוא חולה בריאות. אז חיפשתי קופת חולים עם טאפס רופאים, לאטסטורים, עם שירות לורד אוף דה בסט. אני כבר סקרנית פתולוגית. אני לא רציתי לדעת את מין הקופח, גם אני אוהבת אפטוב. יא, זה כיף זה, תעשה לי עוד אחד. זה לא יפתיע אותך. בואו! מוכנים? ילדי ש... רגע, טאפיר, הרי את מאוחדת לי. יא... בואו! איך אני אוהבת! יאללה, שרק נרגיש לא טוב! עוברים למאוחדת ונהנים משירות, זמינות וחדשנות ברמה אחרת. מאוחדת, רמה אחרת, כוכבית 5343. איך אני אוהבת? שחוק זה בריאות.